נמשיך מהפרעות מצב רוח לדבר הטבעי שראוי להתייחס אליו, זה פגיעות עצמיות ואובדנות בבני נוער. כשכתבתי את הסיפור מקרה להרצאה הזאת, אז חשבתי לעצמי מה הדבר הקלאסי שאני רואה בחדר מיון. אז נערה בת 14 מגיעה לחדר מיון אחרי שהיא בלה 20 כדורי אקמול, ויום אחרי שהתחלתי לכתוב את המקרה הזה, אכן ראיתי בחדר מיון נערה בת 14 שבלה 20 כדורי אקמול, והתאמתי קצת את הפרטים באמת למה שהיה במיון, אבל צריך להבין שזה באמת סיפור קלאסי. כלומר, בפסיכיאטריה רואים הרבה בני נוער שבלו כדורים ומגיעים לחדר מיון, כדורים מכדורים שונים, או עשו פגיעות מפגיעות עצמיות שונות, ותמיד נשאלת השאלה איך אנחנו מתמודדים עם המצב, איך אנחנו מעריכים את הילד ומה עושים איתו. אז באמת, מה עושים עם נערה בת 14 שבלה 20 כדורי אקמול? מצוין. אז קודם כל צריך להתייחס למצב הגופני. אז 20 כדורי אקמול זה מסוכן, לא מסוכן? כמה היא שוקלת? אז נגיד שהיא שוקלת 45 קילוגרם. מה 45? זה לא אין 20. 45 קילוגרם. 45. כן. בסדר, אז צריך להתייחס קודם כל לדברים הדחופים, שזה טיפול מיידי, ששטיפת קיבה ופחם פעיל, בעבר דיברו על 8 שעות ראשונות, היום יש מחקרים שמדברים על שעה ראשונה בלבד שאפשר לעשות את הדבר הזה, וזה לא התחום שלי, אני לא נכנס לזה, אבל הרבה פעמים קורה ששואלים אותי בחדר מיון, הרופאים אומרים, עבר הזמן, אבל לשים, ו... אז יש לזה אפקט חינוכי, אבל... לא, יש, אני מסכים, יש לזה אפקט חינוכי משמעותי. כלומר, נערה, לא אותו הדבר, הנערה שבלה כדורים וקיבלה את הפחם הפעיל ותגיד לי, אני לעולם לא אבלה יותר כדורים, והנערה שהשתחררה מחדר מיון אחרי השגחה ויכולה... השטיפת קיבה, נכון. זה, אבל... אבל זו שאלה כמה אנחנו יכולים להיות סדיסטים כדי ליצור אצל מישהו תגובה התנהגותית, להכחיד התנהגות מסוימת בדרך התנהגותית. ואני בדרך כלל אומר, אם יש אינדיקציה רפואית, אז אני בעד באופן כללי לעשות את זה, אבל אם אין אינדיקציה רפואית, אז לא, אנחנו לא סדיסטים. וצריך אנטידוט לפעמים, ורמות אקמול, ופגיעה כבדית שיכולה להיות. אז זה הטיפול המיידי, ומה שעוד מיידי זה השגחה. למה זה מיידי? בגלל שאם מישהו ניסה להתאבד, ועכשיו הוא לא הצליח, הוא יכול לנסות שוב, אז אנחנו צריכים להשגיח. האם בן משפחה זה מספיק טוב לנו בשביל לשמור על מטופל כזה? אז מחוץ לבית חולים, בן משפחה זה הכי טוב שיש. בתוך בית חולים, לא החוק, אבל בתי המשפט כבר קבעו שבן משפחה לא מיומן לשמור, ואם חס וחלילה יקרה משהו כשההורה שומר על הילד, והמשפחה תחליט לתבוע את בית החולים, בית החולים יצטרך לשלם כמה מיליונים. דבר שקרה בהדסה, שנתנו למשפחה לשמור על ילד אחרי מצב כזה, והמשפחה אחר כך תבעה את בית החולים, ונדרש באמת להציב שמירה על הילד, ברמה של חדר מיון בוודאי, אבל צריך להיות אוריינטד לעניין הזה, שאנחנו לא רק בודקים את המצב הגופני של הילד, אלא צריך להשגיח עליו. אז מי ישמור בבית חולים? בבית חולים בדרך כלל ברגע שמגיע ילד אחרי מצב כזה, מגיע פסיכיאטר וממלא טופס של שמירה, ומביאים שומר, איש ביטחון של הבית חולים, שהם אמורים להיות, לעבור הכשרה של איזושהי הכשרה של מה צריך לעשות כדי לשמור על החולה האובדני. זה לא תמיד יותר טוב מהבן משפחה בהכרח, אני אומר אובייקטיבית, אבל לפחות זה מישהו שזה תפקידו, והוא יודע שזה התפקיד שלו. ברמה של מרפאה, אז בוודאי שאתם ממנים את בן המשפחה, אתם אומרים להורה, יש כאן מצב חמור, כי לפעמים ההורה מקל ראש במה שקרה, צריך לומר, היה פה מצב חמור, וצריך לשמור על הילד. אני מזכיר שיש לנו את העניין של החוק, שלא כל ילד שמגיע אליי מותר לי לבדוק אותו. אם ההורים מתנגדים לבדיקה פסיכיאטרית, גם ילד שבלה כדורים מותר לי, אסור לי. אז ברגע שאנחנו מדברים על אובדנות, זה מסוכנות, והחוק קצת יותר מקל במצבים מסוכנים אובייקטיבית, ואז כדי להעריך מסוכנות זה קצת יותר קל, נכון? כי דברים שהם מסכני חיים, מותר לנו לעשות לפעמים גם בלי הסכמה בחתימה של שלושה רופאים או כל מיני דברים כאלה.
אבל באמת מאוד חשוב לקבל הסכמה, ויש מצבים שאני צריך מהר להפעיל, שהעובדת הסוציאלית בחדר מיון תתחיל למצוא את ההורים, שהאבא בכלל לא בקשר עם הילד, כדי לקבל את ההסכמה. אז נמשיך עם המקרה שלנו, של הנערה. אני מתחיל לדבר איתה, והיא מספרת לי שיש לה מצבי רוח משתנים בשנה וחצי האחרונות, יש החמרה ומצב רוח ירוד כבר חודשיים, בלי טריגר ברור. בחודשיים האחרונים יש תיאור של צמצום בפעילות חברתית, הסתגרות, קשיי שינה, עייפות, צמצום באכילה, קשיי ריכוז, מחשבות, ייאוש ומוות. לפי ההרצאה הקודמת אפשר לומר שהיא סובלת מדיכאון, נכון? והיא מספרת שאתמול, בגלל מריבה עם ההורים, היא המתינה שהם יצאו מהבית, היא הסתגרה בחדר והיא בלעה את הכדורים. אחרי כמה דקות, זה נתונים חשובים, כן? להערכת המסוכנות של להעריך את המעשה האובדני שלה, מאוד חשוב לשים לב לפרטים האלה. אחרי מספר דקות היא נבהלה, היא התקשרה לאימא שלה, ואימא שלה הבהילה אותה לחדר מיון. כשהיא מדברת, אז אני רואה שעל פרק היד שלה יש צלקות קלות של פגיעה עצמית. בסדר? מה אתם חושבים? בואו... אז הילדה הזאת סובלת מדיכאון, מה עוד? מזמינים את הפסיכיאטר, זה ברור, אבל... היא לא באמת רצתה למות אולי. למה? כי היא התקשרה, כי היא נבלה, היא התקשרה... אוקיי, אז יש לנו מישהי שאנחנו יודעים שהיא גם פוגעת בעצמה, אז זה נותן לנו, מעלה סוגיה של פגיעות עצמיות, זה מעלה אישיות, יכולת להתמודד עם קשיים, עם מצבי משבר, זה מעלה איזושהי שאלה. לגבי הניסיון האובדני עצמו, אז נאמר פה שאולי לא באמת רצתה למות כי היא נבלה, היא התקשרה לאימא שלה, אבל מה פה לטובתה ומה פה לרעתה? יש... היא המתינה שהם יצאו, מצוין. אז יש עניין של תזמון שלפעמים מי שמנסה להתאבד בוחר את הזמן הכי מסוכן, וזה מראה על חומרה, נכון? כי הייתה לי פציינטית שחיכתה לזמן שבו כל מי שהיא מכירה יוצא לעבודה, וחיכתה בדיוק לזמן שאף אחד לא יוכל עכשיו 8 שעות להיות איתה בקשר, ואז היא בלעה את הכדורים. אז זה מראה על חומרה. היא חיכתה שהם יצאו מהבית, היא הסתגרה בחדר. כשאתה חושב על זה, זה לא ספונטני, זה כבר איזשהו תהליך תכנון, שאתה חושב, חכה, מתזמן, בודק, מתי אפשר להיות איתך בקשר. נכון, אז זה מראה גם על תכנון, ותכף נתייחס לדברים האלה, זה באמת חשוב. מה עוד חשוב פה? בעקבות מריבה עם ההורים. מה זה אומר לנו? יש טריגר, שהטריגר הזה הוא טריגר שיכול להיות בכל רגע נתון, מחר, מוחרתיים, בעוד שבוע, וכנראה שזה שהיא עכשיו בחדר מיון ונעשה איזה התערבות, לא ישנה את הטריגר. אלא אם כן נעשה איזה שינוי מג'ורי במשפחה, בחדר מיון או בקליניקה פה או שם, אבל כנראה שלא יהיה שינוי מהותי בטריגר. אז יש כאן עוד משהו שמצביע למסוכנות, כן? כי אני צריך לחשוב מה יקרה במריבה הבאה. בסדר. אז מה אנחנו עושים? לגבי אובדנות, הדבר הכי חשוב באובדנות זה להבין שאנחנו מדברים על ספקטרום אובדני. אין כן או לא אובדני, יש ספקטרום אובדני. ובתוך הספקטרום האובדני יש את הדברים החמורים יותר ואת הדברים הקלים יותר. אבל לפני הספקטרום נשאל מה זה אובדנות, הפגיעות העצמיות שהיא עשתה על היד. זה נחשב אובדנות? זה לא אובדנות? בסדר, אז יש, אז הכלל אומר ככה, שבדרך כלל יש לנו התנהגויות של פגיעה עצמית, ובדרך כלל ההתנהגויות של הפגיעה עצמית הם לא כולם נחשבים ניסיונות אובדן, אבל חלקם יהיו ניסיונות אובדן, בעוד שרוב ניסיונות האובדן יהיו גם פגיעה עצמית, נכון? כן. סביר להניח. זו שאלה פסיכומטרית כזאת, אבל... בדרך כלל מחקרית, כשאנחנו באים להגדיר ניסיון אובדני, זה מעשה שמישהו עושה כדי לפגוע בעצמו, שמטרתו למות. בסדר? זה מאוד חשוב. מה שהופך את הניסיון לניסיון אובדני, זה שהבן אדם עשה אותו כדי למות. זה הגדרה מחקרית לפחות בדרך כלל. זה נכון שזה עדיין משאיר הרבה מצבים ככה באוויר. מישהי שסרטה את עצמה ואומרת, רציתי למות. אבל היא סרטה את עצמה, זה סריטה מאפנה. זה נחשב ניסיון אובדני, זה לא נחשב. אז אני יכול לומר אובייקטיבית, זה לא ניסיון אובדני, אבל באמת אין איזה קליר קאט שאומר, עומק כזה של שריטה הופך את זה לניסיון אובדני. אז הכלי המחקרי העיקרי זה לומר מה היה הרצון של האדם מאחורי המעשה. אבל אם ניכנס קצת לספקטרום האובדני, אז נדבר על הטווח שמתחיל מאיזה מחשבות על מוות, שזה כמעט
בואו נאמר, לפחות ברמה התת-מודעת, מכיוון שהמוות הוא אופציה אצלנו בחיים, אז כשמישהו יש לו משבר גדול, אולי לא תמיד בצורה מודעת, לפחות ברמה תת-מודעת, המוות עולה כאופציה. כלומר, אולי עכשיו בתוך המשבר הנוראי שאני נמצא בו, היה עדיף שאני לא הייתי. היה עדיף שאני אמות, וזה בעצם יכול להיות דבר כמעט נורמלי. אני חושב שרוב האנשים יכולה לעבור אצלהם מחשבת מוות כזאת. השאלה אם הם באמת רוצים למות, או הם עסוקים במחשבה הזאת, או הם כבר מתחילים להתכוון לכיוון של מה אני עושה כדי למות, זה כבר הופך להיות יותר חמור. אז יש לנו משאלת מוות, מישהו שאומר, הייתי רוצה למות, ויש לנו מישהו שאומר, אני ממש רוצה למות, ויש מישהו שמאיים, או אומר, אני רוצה להתאבד, ויש לנו מישהו שכבר מתכוון להתאבד ובונה תוכנית להתאבד, עד ניסיון אובדני ממש. בסדר, עכשיו הספקטרום הזה הוא מאוד מאוד חשוב. למה? כי אני יכול לדבר על מישהו שסובל ממחשבות על מוות, אבל הוא לא אובדני. ולאנשים שיקראו את המכתב שאני אכתוב, יש לו מחשבות מוות, אבל הוא לא אובדני, יחשבו שאני סותר את עצמי. אבל אני לא סותר את עצמי, בגלל שבן אדם, יש לו מחשבות כאלה שהיה עדיף למות, אני לא רוצה לחיות, לא טוב לחיות. אבל מכאן ועד לומר, אני רוצה להתאבד, הדרך מאוד מאוד רחוקה. וזה נגיד מאוד קלאסי, אתם תראו, אצל אנשים, יש אנשים דתיים מדתות שונות, הדת מאוד מאוד אוסרת על אובדנות, ואז לעבור את הצעד הזה מלרצות למות ועד לרצות להתאבד, צריך לעלות מדרגה מאוד מאוד רצינית, כי הדת מאוד מאוד מגנה מלעלות את המדרגה הזאת. אז זו דוגמה באמת לפער גדול שיכול להיות בין מישהו שיכולות להיות אפילו המון מחשבות מוות, הוא יכול להתפלל לאלוהים שיקח אותו, הוא יכול לעשות כל מיני דברים, אבל לרצות להתאבד, לא. הוא אומר, אני אתפלל שתהיה לי מחלה, שידרוס אותי, אבל אני לא אתאבד. כן. כשמלמדים על אובדנות, או על ילדים שעשו איזשהו ניסיון אובדני, אז מלמדים את הסטודנטים לרחב אחר כך שצריך להעלות את זה על שולחן, כלומר, צריך לשאול כל ילד בדיכאון, האם אתה חושב על המוות, האם אתה רוצה למות, עד כמה, או איך לנסח את השאלות, עד כמה שהן צריכות להיות פולשניות בדיוק ברמה של הכוונה והתכנון, כמובן מהמטרה שאני זוכרת אפילו כתוב בנלסון, שאם אתה שואל ילד, זה יכול אפילו להציל אותו. מה שאת מעלה זה אולי בעצם המטרה הכי חשובה מבחינתי בהרצאה הזאת. שבסופו של דבר, לכם יהיה מושג מה צריך לברר סביב ניסיון אובדני, איך מעריכים ניסיון אובדני, והכי חשוב זה לדעת איך לשאול על מישהו שלא עשה ניסיון אובדני, והאם יש לו מחשבות כאלה. בסדר? והדרך הכי, על שאלות קשות יש שני כללי בסיס, שהכי מקלות עלינו בשאלות. א', לנרמל את השאלה, וב', לשאול את השאלה בהדרגה, מהקל אל הכבד. כשאני שואל על סימפטומים דיכאוניים, אני מתקדם בהדרגה לכיוון האובדנות. מה זה אומר? אני שואל מישהו אם יש לו, אני אומר, כל אחד יש לו לפעמים מצב רוח לא טוב. קורה לך שיש לך מצבי רוח לא טובים, נכון? האם רוב הימים אתה במצב רוח לא טוב, או חלק מהימים אתה במצב רוח לא טוב, או זה נדיר שאתה במצב רוח לא טוב. ואז, בימים האלה שאתה במצב רוח לא טוב, קורה לפעמים שאתה מרגיש מיואש, שהחיים שלך קשים, שעדיף לא לחיות, ואני מתקדם ככה צעד צעד, ואז אני מתקדם מעדיף לא לחיות. לפעמים, מישהו שיש לו מחשבות כאלה שעדיף לא לחיות, הוא גם חושב שהוא ממש רוצה לעשות משהו כדי למות. האם היו לך מחשבות פעם שאתה רוצה לעשות? וככה אני מתקדם לאורך הספקטרום האובדני, כן? ברגע שאתם תופסים שהאובדנות היא ספקטרום, אז אתם יודעים איך לשאול מהקל אל הכבד, ואתם יודעים איך לנרמל את זה. הרבה ילדים שפגשתי, שסבלו מבעיה כזאת, סיפרו לי ש... אני גם הופך את זה לנורמלי, והילד פחות מפחד לספר על זה. ואני בדרך כלל לא עוצר בלא הראשון שקיבלתי, כן? אם מישהו יגיד לי... לא על אחת השאלות, אני אעלה בכל זאת עוד מדרגה כדי לקבל את הלא השני לפני שאני אגיד אני יכול לעצור בדירוג של השאלות. מובן? זה הטקטיקה שהיא הכי נוחה לשימוש. ברור שמישהו שכבר עשה ניסיון אובדני זה הרבה יותר פשוט, כלומר אתה ישר נכנס למה שהוא עשה. אבל מישהו שאתה מגשש אז אתה שואל את השאלות. האם צריך לשאול כל ילד על אובדנות? אני לא חושב. כדאי לשאול ילד שיש לי איזושהי סבירות, שאלה הבחנתית, סביב דיכאון, אני אשאל אותו שאלות בהקשר של דיכאון, ואז אני אראה כמה אני רוצה להתקדם לכיוון של אובדנות. אבל לא כל ילד אני אשאל,
זה נכון שאם יש לי סיבה לשאול, נגיד, כמו שאמרתי קודם, אולי ילד שמטופל בדפלפט, בתרופה אנטי-אפילפטית, כדאי לי לשאול. ואז אני אשאל ואגיע לשאלה. תמיד שואלים, רגע, זה שאתה מעלה את השאלה לא נותן לו רעיונות? אז כאן, א', חד משמעית, מוכח מחקרית, שזה לא מגביר אובדנות לשאול על אובדנות. כשאיש מקצוע שואל על משהו ועושה, וזה מקבל קשר מקצועי, אין שאלה בכלל שזה לא מחמיר אובדנות. זה נכון שסרטים על אובדנות, שיש לאובדנות תופעה מדבקת. כן, אם ילד בבית ספר יתאבד, אז שאר הילדים נמצאים בסיכון יותר גבוה להתאבד. אבל זה משהו אחר. זה לא איש המקצוע שבא ושאל שאלה. איש המקצוע ששאל שאלה, אם הוא שואל אותה נכון, בדרך כלל זה יהיה עם תת מסר פסיכו-חינוכי גם. כן, כשאני שואל את השאלה בצורה כזאת, התת מסר שאני מעביר זה שזה מצב שמעניין אותי ואני רוצה לעזור לך בו. כי אם יש לך אותו, אז אתה צריך לספר לי כדי שיוכלו לעזור לך, ואז זה דווקא מגן. ואחד משמעית, עדיף לשאול כשיש לכם ספק מאשר לא לשאול. וגם תמיד שואלים, מאיזה גיל אתה תשאל? מה, ילד בן 7 אתה תשאל? אז תכף נתייחס לגילאים באובדנות, מתי יש יותר מסוכנות ומתי יש פחות מסוכנות. אז מיד נראה את כל זה. מטפל, ויכול להיות שאם באותו מפגש מישהו היה שואל, אז אולי אפשר לראות את זה. נכון, אז מיד אנחנו נראה את כל הדברים, כן? אתה מוציא את ההורים שאתה שואל את השאלות האלה, או אתה מוציא אותם בחדר? שאלה טובה, בדרך כלל אני מתחיל, עם מתבגרים אני יכול להתחיל ישר עם המתבגר, לפעמים אפילו אני אעדיף להתחיל עם המתבגר, כדי שבמיוחד אם יש עימותים עם ההורים, כדי שהמתבגר ירגיש שאני בצד שלו, ואז הוא יהיה יותר פתוח. עם ילדים אני תמיד מתחיל ביחד עם ההורים, ואחרי שלב של היכרות, שבו אני שומע בעיקר על איך הולך, איפה הילד גר, אני שומע פרטים אישיים של הילד, איפה הוא גר, מה הוא עושה, איפה הוא לומד, איך בבית ספר, יש לו חברים, מה הוא אוהב יותר, מה הוא אוהב פחות, מין כמה שאלות ככה של היכרות שאנחנו קצת מרגישים יותר בנוח אחד עם השני, אז אני שואל אם זה בסדר אם ההורים יצאו. אני שואל את הילד ושואל את ההורים, אם זה בסדר מבחינתו ומבחינתם שההורים יצאו. גם לפני, לא. מגיל יסודי כבר אני אבקש לשבת עם הילד לבד. אבל זה גם, אם הילד הוא ילד חרדתי, ואני מרגיש שהוא חרדתי, ואני יודע שהסיבה שהוא בא זה חרדה, אז אולי אני לא אעלה את זה. לפעמים הבחנתית אני שואל את השאלה אפילו. סתם כדי לראות מה התגובה של הילד ומה התגובה של ההורים. לפעמים ההורים יותר לחוצים, לפעמים הילד יותר לחוץ, אז זה נותן לי לפעמים גם משהו הבחנתי. אבל אני, בדרך כלל, כשאני מגיע לשלב של הסימפטומים, של לשאול על סימפטומים DSM-ים בערכה פסיכיאטרית, אני בדרך כלל עדיף לעשות את זה עם הילד בלי ההורים. שוב, אם הילד לא ורבלי, מפעילים שיקול דעת, אם הילד מאוד לא ורבלי ואני לא אקבל שום אינפורמציה, אז אני אעשה את השיקולים שלי. אז אמרנו, יש לנו ספקטרום אובדני שדיברנו עליו. הבדלנו את הפגיעה העצמית ואמרנו שלא כל פגיעה עצמית היא גם, ניסיון אובדני. לגבי חומרת המעשה, אז יש לנו את ההקשר, כמו שאמרנו, יש את המריבה שגרמה לזה לקרות, או פרידה מחבר, או לא יודע מה שגרם לזה. יש לנו את האמצעי, שהאמצעי הוא מאוד מאוד חשוב לחומרה. בליה של כדורים זה הניסיון האובדני הכי שכיח בעולם המערבי. בבאר שבע מה הכי שכיח? שתייה של בנזין סולר. כי אצל הבדואים זה מה שהכי זמין. תרופות יותר מסובך להשיג. אבל גנרטורים יש בכל מעל. אז זה יותר שכיח. בעולם שלישי, מדינות אפריקה, מה שם? חומרי הדברה. שכיח באזורים חקלאיים, הכי קל, משתמשים בזה. אבל יש לנו באמת אז אמצעים יותר שכיחים שהם בדרך כלל יהיו פחות מסוכנים, למרות שאמצעי הדברה זה מאוד מסוכן. לעומת הדברים הכי פטליים, שמה הכי מסוכן? תלייה, יריה, זה הדברים שנחשבים אמצעים יותר חמורים. יש את העניין של התזמון, שכמו שדיברנו על זה שהיא בחרה את הזמן שההורים יצאו, יש עניין של פרידה, הייתה לי מטופלת שבאה וישבה עם חברות שלה בפאב,
והוציאה את האייפון שלה ונתנה לאחת, הוציאה את ה-MP ונתנה לאחרת, ויצאה ועלתה לגג של בניין, והם קלטו מה קורה, והם רצו אחריה ועצרו אותה, והתקשרו לפסיכולוגית שלה מהגג, וניהלו שיחה ו... כן. לגבי, וכמובן שצריך לשאול על מכתב, אם כתבו מכתב פרידה, יש אנשים שיש להם מכתב פרידה מוכן למצב שהם יחליטו להתאבד. לגבי הנושא של מתוכנן ואימפולסיבי, זה מאוד חשוב גם כן. מה אתם אומרים? מה עדיף? מה יותר מסוכן? אז שניהם מסוכנים. התשובה היא גם וגם, כי לא זה טוב ולא זה טוב. כי משהו מאוד מאוד מתוכנן מראה לנו על חומרה, ומצד שני משהו מאוד מאוד אימפולסיבי אומר שלא משנה מה אני אדבר איתו עכשיו, אחר כך הוא יעשה, הוא עלול לעשות את זה שוב. אז אנחנו לא רוצים משהו מאוד מאוד מתוכנן, ולא רוצים משהו מאוד מאוד אימפולסיבי. רוצים משהו ככה בין לבין. אבל באמת יש כאלה שמתכננים את ההתאבדות שלהם ואומרים, אני בגיל 18 אתאבד, או אני אלך לעזריאלי ואקפוץ בתאריך הזה והזה והזה. היו לי כל מיני פציינטים כאלה. אפרופו אמצעי חמור, הייתה לי מטופלת שהכניסה לעצמה זונדה והזריקה אקונומיקה דרכה. יש באמת כל מיני מחשבות יצירתיות כאלה ואחרות, או חמורות כאלה ואחרות, ואתם רואים? מה? זה עלול לפגוע בוושת. לא, היא עשתה את זה בעבר וזה עשה לה בעיות בוושת, ואז היא העדיפה לעשות את זה בדרך כזאת. אבל זה גם שאלה אם זה באמת ניסיון אובדני, היא עושה את זה עם זונדה כדי שזה לא יפגע לה בוושת, זה גם שאלה. אבל זה בהחלט מראה על רצינות. ההתנהלות סביב הניסיון האובדני מאוד מאוד חשובה. לא רק ההתנהלות של הילד, כן, הילדה שסיפרנו עליה שמיד נבהלה והתקשרה להורים, שזה ההתנהלות של הילדה, גם ההתנהלות של ההורים מאוד חשובה. ההורים מיד הבהילו אותה לחדר מיון. כי אני הרבה פעמים אפגוש ילדים אחרי ניסיון אובדני, שאני אשאל, זה פעם ראשונה שהילד עושה את זה, ואז ההורים יגידו לי, לא, הוא עשה את זה גם לפני חודשיים, אבל אז הוא הקיא את כל הכדורים, אז לא לקחתי אותו. ויש המון מצבים כאלה. אני באמת מופתע כל פעם מחדש, והאמת היא שאנחנו כנראה יותר, אנחנו רואים את מיעוט הניסיונות האובדן, ולא את רובם. כי לא, רובם כנראה לא מגיעים לחדר מיון. וכשיש לנו התנהלות בעייתית של ההורים, זה צריך להדליק לנו איזושהי נורה אדומה, ששוב, מתייחסת קצת יותר בחומרה, כי ילד שההורים שלו לא תפקדו כמו שצריך סביב הניסיון האובדני שלו, זה, הוא נמצא בסיכון יותר גבוה לעשות ניסיון כזה עוד פעם, כנראה שהוא צועק, אתם לא רואים אותי, אתם לא רואים את המצוקה שלי, והוא יצעק יותר חזק. אז זה גם כן מאוד מאוד חשוב. ושאלת השאלות זה חרטה. כשאני רואה ילד בחדר מיון אחרי ניסיון אובדני, מאוד מאוד חשוב לי לשמוע מה הוא חושב על מה שהוא עשה. כי זה יאמר לי מה קורה הלאה. יהיה את מי שיגיד, אני מתחרט, טעיתי, איזה שטות עשיתי, ויהיה מי שיגיד לי, אני מתחרט על זה שלא הצלחתי. יש איזה, החרטה פה היא לשני כיוונים. יש הרבה כאלה שאומרים שהם מצטערים שהם לא הצליחו, ואז, זה, שוב, זה מעלה את הסיכון וצריך יותר להתייחס. יש לנו קבוצות סיכון, ותכף נדבר על גורמי סיכון בכלל, אבל עולים חדשים נחשבים אוכלוסיית סיכון מאוד משמעותית, ואחוזים מאוד מאוד גבוהים, נראה את זה עוד שנייה, ומיעוט מגדרי, אנשים עם זהות מינית, שהיא לא נחשבת סטרייטית, אז נמצאים באמת בקבוצת סיכון, כי הם הרבה יותר לבד, כלומר אין להם תמיכה בכל מיני דילמות שיש להם, ואז הם נמצאים בקבוצת סיכון יותר גבוהה. מבחינת גורמי סיכון עיקריים לאובדנות, אז יש לנו ניסיונות קודמים, פסיכופתולוגיות שונות. ל-90% מהאנשים שהתאבדו, יש פסיכופתולוגיה, בסדר? ולרובם, ל-50% מתוכם דיכאון. יש מאפייני אישיות שמאפיינים אנשים שמתאבדים, כמו אישיות תוקפנות, עם תוקפנות ואימפולסיביות, ערך עצמי נמוך, יש את הפרפקציוניסטים, יש את זה שמעולם לא נכשל, ואין לו את ה... הוא לא בנה בעצם שום כלים נפשיים להתמודד עם כישלון. אז זה הבחור שאף מקורס טייס, ופתאום זה הכישלון הראשון שלו בחיים, והוא לא יודע איך להתמודד עם זה, ומנסה להתאבד. אובדנות במשפחה היא גורם סיכון מאוד משמעותי, כנראה שיש פה גם גנטיקה וגם משהו של לגיטימציה תפיסתית.
כן, אם בנרטיב המשפחתי מישהו יתאבד, אז זה כנראה אופציה במשפחה. זה הופך אצל הילד להיות משהו יותר אופציונלי. אלכוהול, סמים ואלימות בוודאי שזה גורם סיכון. גישה וזמינות של אמצעי התאבדות, זה נושא מאוד מעניין, כי תמיד שאני משחרר ילד, אם החלטתי לשחרר ילד אחרי ניסיון אובדני מחדר מיון, אחת ההדרכות שהן ממש כמעט מסט מבחינתי, זה לומר להורים, אתם אחראים לשמור על הילד בימים הקרובים, כחלק מהשמירה על הילד בימים הקרובים, אתם צריכים להרחיק גורמי סיכון. מה זה אומר? תרופות חייבות להיות נעולות, סכינים גדולות במטבח או דברים כאלה אתם צריכים להצניע, ואז בדרך כלל ההורים ישאלו אותי, אבל אם הילד רוצה, אז למה הוא צריך את התרופות? הוא ילך לסופר פארם ויקנה, ויש לי מספיק מטופלים שהלכו וקנו בסופר פארם ובלו, אבל התשובה היא שבדרך עד לסופר פארם יש לו עוד 20 הזדמנויות לפחות להתחרט. ואם יש לו את זה בבית, יש לו הרבה פחות הזדמנויות להתחרט. מחקרים גדולים במדינות עולם שלישי שבדקו מה קורה כשמגבילים את הזמינות של חומרי הדברה. כשמחייבים אנשים, מנפיקים חומרי הדברה רק למישהו שמתחייב שהוא נועל את חומרי הדברה ומפקחים על הנעילה של חומרי הדברה, גילו שהורידו בצורה מאוד מאוד משמעותית את האובדנות במדינות האלה. וזה באמת clear cut, וזה אחד הדברים באמת המשמעותיים להוריד את הגישה ואת הזמינות, וזה גם הסיבה שבצבא, הבעיה של התאבדות היא כל כך קשה, כי הנשק הוא כל כך זמין. האמצעי הכל כך פטלי הוא כל כך זמין. הנושא של חשיפה למדיה הוא באמת מאוד מאוד בעייתי, ויש איזו הסכמה, אני לא יודע כמה היא פורמלית או לא, אבל בדרך כלל עיתונים לא ישימו בעמודים הראשיים כתבות גדולות על אנשים שהתאבדו. מקרה דודו טופז למשל, שאי אפשר היה לעצור את התקשורת בעניין הזה, גרר אחריו גל של התאבדויות. אז כי באמת יש עניין רומנטי בהתאבדות ודרמטי רומנטי כזה, וכשמשהו עולה לכותרות זה נותן רעיונות ליותר אנשים, ואנשים עושים את זה. אני לא מכיר נתונים כל כך דרסטיים, תכף אנחנו נראה כל מיני נתונים סטטיסטיים. עכשיו מה שאני מציג, אם אתם תיכנסו באינטרנט ותכתבו אובדנות כנסת, אתם יצאו לכם כמה מסמכים מאוד מעניינים שסוקרים אובדנות בישראל בצורה, זה בסיס הנתונים הכי טוב שיש, כי זה המחקרים הכי טובים, והם כל פעם בוחרים איזה גם מחקר יותר ספציפי. נגיד, אני חושב שהשנה הם הוציאו דווקא לאובדנות אצל עולים חדשים, ויש מסמך אחד שמתייחס לאובדנות בצהל, והכנסת, המרכז, המחקר והמידע של הכנסת עושה עבודות מאוד יפות על הנושא של אובדנות, ויש כל שנה ישיבות בכנסת על העניין הזה. נכון, פתחו עכשיו רשות, היועץ שלהם זה גיל זלצמן. גיל זלצמן שמנהל את זה, נכון, ששמעתי אותו בדיוק בסוף שבוע האחרון מרצה על אובדנות. הישיבות האלה הורדת שיעור אובדנות? מה? הישיבות והמחקרים הורדו משהו בשיעור אובדנות? אז התשובה היא כן, שכשיש תוכניות למניעה של אובדנות, חד משמעית זה מוריד את שיעור האובדנות. אובדנות בכלל בישראל היא סיבת המוות השנייה בבני נוער אחרי תאונות. בארצות הברית, סיבת המוות השלישית. יש תאונות, ומה יש עוד בין לבין? אלימות. אלימות, זה הסיבת המוות השנייה. 15% ממקרי התמותה של בני 15-17. בכל שנה בישראל, בין 6-12 בני נוער מתאבדים, זה יותר לכיוון ה-12 בשנים האחרונות. חולים פסיכיאטרים. אז אמרנו 90%. ושימו לב שמתוך כלל המתאבדים, זה באמת אוכלוסייה מאוד קטנה. כלומר, כשמדברים על אובדנות בבני נוער, זה בגלל שזו סיבת מוות עיקרית אצל בני הנוער, אבל מתוך כלל המתאבדים, בני הנוער הם המיעוט. ככל שהגיל עולה, האובדנות יותר שכיחה. זה אובדנות מלאה, כן? כשאני אומר אובדנות, אני מתכוון מישהו שהצליח למות. עם הניסיון שלו, הצליח במרכאות. אבל מבחינת ניסיונות אובדן, אנחנו נראה תכף שהאוכלוסייה שיש בה הכי הרבה ניסיונות אובדן זה בני נוער. עוד שאלה קטנה, 90% חולים עם הפרעות פסיכיאטריות קודמות,
הכוונה שהם אובחנו קודם או שברטרוספקט אנחנו אומרים... ברטרוספקט, ברטרוספקט. לא כולם אובחנו קודם. לא כולם אובחנו קודם והיו מטופלים, אבל תכף נראה עוד, עוד דברים ביחס לזה. הרוב הם בנים. כלומר, בנות יותר מנסות, בנים יותר מצליחים. למה זה? כנראה שזה קשור לחוש טכני ולאגרסיביות ולכל מיני דברים כאלה. וזה קשור גם לעניין של, של הפרעת אישיות בורדרליין, שיותר, הרבה הרבה יותר שכיחה בנשים, וחלק ממנה זה ניסיונות אובדן. אז יש באמת הרבה הרבה יותר ניסיונות אצל נשים, אבל הרבה יותר הצלחות אצל גברים. יש עלייה בהתאבדות בקרב צעירים ערבים לעומת ירידה בקרב יהודים, זה באמת אחוזים מאוד מאוד קטנים, וזה מספרים מאוד קטנים, אז המחקרים הם לא עם איזה תוקף מאוד גבוה, אבל רואים את זה בגרפים שתכף נראה. ושימו לב לנתונים האלה. בקרב גברים צעירים עולי אתיופיה שיעור ההתאבדות גבוה פי 12.5 מגברים ילידי הארץ. פי 12.5 סיכון יותר גבוה. זה מאוד מאוד משמעותי, ובקרב חבר עולי חבר העמים, אז יש פי שניים מגברים ילידי הארץ. ושוב, ההקשר של זה, זה באמת קבוצת התמיכה, וכמה אתה מצליח להתמודד בעת משבר. והשינוי התרבותי אצל עולי אתיופיה הוא כנראה מאוד מאוד משמעותי, והגביר מאוד מאוד את האובדנות. אז כאן אנחנו רואים גרף מספרי של כמה מקרי התאבדות היו בילדים ונוער מהשנה 1990 ועד 2008, ואנחנו רואים שבשנים האלה זה מתייצב סביב 12. כאן אנחנו רואים את התפלגות הגילאים של מקרי ההתאבדות, שאנחנו רואים קודם כל שעד גיל 14 יש מעט מאוד, והרוב זה בגילאי 15 ועד 17. באופן כללי, התאבדויות לפני גיל 12 נחשבות מאוד מאוד נדירות. יש חוקרים שבכלל אומרים שהתאבדות לפני גיל 12 זה תאונה, זה לא התאבדות, בגלל שזה כל כך נדיר וכל כך, והחוקרים האלה טוענים שאם תיכנס באמת לקישקס של כל מקרה של התאבדות לפני גיל 12, אתה תמצא שבעצם, שזה לא היה, לא ברור לגמרי שזה היה אובדנות, אולי זה היה קריאה לעזרה שיצא משליטה או כל מיני דברים אחרים, ולא ברור שזה בדיוק אובדנות. אבל באמת מאוד לא שכיח עד גיל 12, וכאן אנחנו יכולים לראות את ההבדל הזה, ואנחנו רואים פה את ההבדל בין בנים לבנות, שאתם רואים באמת הרבה יותר בנים מאשר בנות. שיעור ההתאבדות ל-100 אלף במדינות ה-OECD, מה שחשוב לראות פה זה שישראל נמצאת במקום מאוד מאוד טוב. כן, הרשימה מתחילה פה ויורדת ויורדת ויורדת, וישראל פה. כאן הממוצע. שימו לב שהמדינות שיש בהן הכי הרבה אובדנות, זה מדינות צפוניות או ברית המועצות לשעבר. ברית המועצות לשעבר ומדינות צפוניות, זה מה שמאפיין. אז זה ש... לא, אז המדינות הצפוניות זה אין שמש וקר, וזה שייך לדיכאון ולכל מיני דברים כאלה. ולגבי מדינות חבר העמים זה שאלה, אולי משהו... תרבותי, בקומוניזם, אני לא יודע. אני לא... לא, זה שאלה. מה? שאלה מצוינת. אין הסבר לכל הזה. יש נגיד מדינה אחת שיש, סלובניה למשל, בסלובניה יש תופעה שאף אחד לא יודע להסביר אותה, שבצד הצפוני של סלובניה יש פי 3 אובדנות יותר מאשר בצד הדרומי של סלובניה. יש... מה? מבחינת ניסיונות אובדן, כן, קודם דיברנו על התאבדות, עכשיו אנחנו מדברים על ניסיונות אובדן. יש לנו בכל שנה בין 600 ל-700 בני נוער שמגיעים לחדרי מיון בעקבות ניסיון אובדני. הערכה היא שזה רק עשירית מניסיונות האובדן שיש בפועל. היה מספר C של ניסיונות אובדן בשנים 2004-2005, ומאז יש מגמת ירידה. אפשר, אני אזכיר שזה השנים שבהם יצאה הזרה על ה-SSRIs, אבל אני לא יודע אם זה קשור. ויש יציבות וירידה בקרב בני 15 עד 17, אבל עלייה בניסיונות אובדן בגילאים הצעירים. וכשאנחנו מדברים על גיל ההתבגרות שמגיע מוקדם יותר, אז גם ניסיונות האובדן מגיעים מוקדם יותר. אז כאן יש לנו עוד פעם טבלה שמראה את הנתונים.
מה אני רוצה שתראו, זה כלל ניסיונות האובדן, כאן לדעתי יש טעות במספר, לא משנה, אבל אנחנו רואים את הבנים לעומת הבנות, ותראו את המספרים של הסך הכל אצל הבנים, שזה סביב המאה, לעומת אצל הבנות הסך הכל זה סביב ה-500, ואנחנו רואים באמת את הפערים המאוד גדולים, וכמה זה נדיר בגילאים של עד 9, וכמה ככל שאנחנו עולים, זה הולך ונהיה יותר יותר שכיח, זה הגיל באמת הכי בעייתי, בנות בגילאי 15 עד 17, מבחינת ניסיונות אובדן. חשוב לי לומר שהנתונים האלה זה באמת נתונים, מאיפה הם לוקחים את הנתונים האלה, המחקרים? יש, בחדרי המיון, יש חוזר מנכ״ל משרד הבריאות שמחייב למלא על כל מקרה אובדני שמגיע לחדר מיון, אמורים למלא איזשהו טופס. אני עובד 7 שנים בהדסה, לא ראיתי את הטופס הזה פעם אחת. אז מי, אני שאלתי, מי צריך למלא את זה? גיל זלצמן אמר לי, זה תפקיד של האחות בחדר מיון. האחיות בחדר מיון בהדסה לא מכירות את הטופס הזה. ואני יכול לומר שאני רואה כמה ניסיונות אובדן בשבוע, אני משער שבחדר מיון בהדסה יש רק בני נוער, אני לא מדבר על מבוגרים, אני משער שיש לפחות 3-4 מקרים של ניסיונות אובדן בשבוע בהדסה עין כרם, עוד כמה בהדסה הר הצופים. אני מדבר על בית חולים אחד, בקיצור, אני חושב שזה, המספרים פה הם הרבה הרבה פחות ממה שיש בפועל. כאן אנחנו רואים את שיעור ניסיונות האובדן לאורך השנים, ואנחנו רואים, כמו שאמרנו קודם, ב-2004-2005 הייתה עלייה, ויש לנו פה הבדל בין הגילאים הצעירים לגילאים הגדולים יותר, ויש איזו התייצבות פה, אבל אנחנו רואים שבגילאים הצעירים יותר יש מגמת עלייה, מגמה קלה של עלייה. כשעושים סקר בקרב תלמידי בית ספר רגיל, סתם בארץ, לוקחים בית ספר בארץ ושואלים על שאלות שרלוונטיות להתאבדות. אז שימו לב, זה כיתה סטנדרטית, כן? לקחו תלמידי כיתות י' במרכז איפשהו, אני לא זוכר איפה בדיוק, וישבו גם בין שנים, זה 1994 וזה 2002, האדום זה 2002, אז יש לנו פה... חשב ברצינות על התאבדות, 17% או 13%, שימו לב לאחוזים. זה שאלון אנונימי. עכשיו, ברור שיש בזה בייס, כן? שמישהו יכול, בני נוער לעשות צחוק, או משהו כזה, אבל עדיין, המספרים פה מרשימים. הצבעים, אני אומר, זה 94 וזה 2002, משווים בין שנים גם. הכין תוכנית, התאבדות זה 9%, ניסה להתאבד 6%, וניסיון התאבדות שהסתיים בפציעה שדרשה התערבות רפואית, 3-4%. אז גם אם אנחנו נגיד שהנתונים האלה הם כפולים ממה שבאמת, עדיין אנחנו מדברים על מספרים משמעותיים, וכאן אנחנו מדברים על כיתה סטנדרטית בארץ. זה פחות משנה, אבל המשטרה לקחה לעצמה פרויקט, ויש היום באמת התערבות דרך האינטרנט, זה מאוד מרשים. יש יחידה במשטרה שנכנסת ובאמת יודעת לאתר פייסבוק וכל מיני אנשים שמדברים על רצונם להתאבד ומגיעה ניידת לבית. יש לי מטופלים שככה קרה. כלומר שהילד, משפחה דתית שהילדה כתבה ובשבת הגיעה ניידת לבית וחיפשה, האבא בכלל היה בבית כנסת, חיפשו אותם וככה יתרו אותם. יש כל מיני סיפורים מעניינים כאלה, אבל זה באמת מאוד מרשים שהמשטרה... מה? כן, כן, יש להם מנועי חיפוש, והם... יש מילים, כנראה מילים מסוימות שהם מאתרים, ואז הם נכנסים ומאתרים את הבן אדם. טוב, אז נחזור אל הנערה במיון. אז... הנערה במיון, כשאני שואל אותה מה דעתה על מה שקרה, היא אומרת, אני מצטערת שהסתבכתי, אבל אני לא מצטערת על זה שניסיתי להתאבד. אני שואל אותה, וזה מאוד מאוד חשוב תמיד לשאול מה יקרה הלאה, אז היא אומרת, אני לא יכולה להתחייב שאני לא אעשה ניסיון דומה עוד פעם, אבל כרגע אני לא מתכוונת לעשות שום דבר. בסדר? אז היא יודעת להשאיר אותי ככה בין לבין. וזה גם מאוד אופייני, כן? הרבה אומרים לי, עכשיו אני לא אובדני, תשחרר אותי מהמיון, אני לא. אבל אני לא יכולה להתחייב על שום דבר. יש אגב, בנושא של התחייבות יש באמת שאלה, כי לפעמים אנחנו מחתימים על חוזה.
אני הרבה פעמים עושה את זה. העניין הזה של חוזה הוא לא מתוקף מחקרית בכלל, כלומר זה לא תעודת הגנה משום ניסיון אובדני. זה שמישהו כותב לי, אני מתחייב לפנות לפסיכולוג שלי ולא לעשות ניסיון אובדני, או להודיע להורים שלי ולא לעשות ניסיון אובדני, או לפנות ליועצת של בית ספר, אבל לפחות זה מעורר איזה, אני משתמש בזה כי זה כלי מעורר מוטיבציה, או מראה מוטיבציה, או יוצר איזושהי ברית שתאפשר אולי לעשות משהו עם המטופל גם אחר כך. נכון, זה הרבה פעמים באמת אני עושה בחדר מיון, אני מדבר עם המטופל על כל מיני מעגלי ביטחון שיש לו. אני מדבר איתו, קודם זה אתה עם עצמך, אם כוחות הנפש שלך לא מספיקים, אז יש לך את המעגל של המשפחה, אם המעגל של המשפחה לא מספיק בשעת מצוקה, אז יש לך מעגל של חברים, אם החברים לא מספיק, אז יש לך מבוגרים שאתה בקשר איתם, מורה, מדריך, לא יודע מה, אם זה לא מספיק, אז יש אנשי מקצוע, יועצת, עובדת סוציאלית, פסיכולוג, ובמקרה הכי גרוע יש חדר מיון, כל זה לפני שאתה פוגע בעצמך בפעם הבאה. ואז אם אני נותן לילד את הכלים האלה, אז זה קצת מארגן לו את הדברים, והוא יכול להיעזר בזה אולי בפעם הבאה. מבחינת החוק, מותר לי לשחרר ילד או ילדה אחרי שהם עשו ניסיון אובדני, והם אומרים לי עכשיו הכל בסדר? בסדר, אז... אז קודם כל חוזר מנכ״ל משרד הבריאות דורש להשהות בחדר מיון 24 שעות ילד אחרי ניסיון אובדני. זה הדרישה של חוזר מנכ״ל משרד הבריאות. האם יש לזה תוקף חוקי או לא? נאמר, זה לא ממש חוק, אבל זה מחייב. כלומר, אם אני אשחרר מישהו בטווח ה-24 שעות ולא אחרי 24 שעות ואחר כך הוא יעשה משהו מסוכן, יבואו וישאלו אותי מה השיקול הקליני שהחלטת לפעול בניגוד להמלצות מנכ״ל משרד הבריאות. בסדר? אז כלל האצבע הוא 24 שעות, בסופי שבוע 48 שעות. עד 48 שעות. למה זה נועד הדבר הזה? כדי לאפשר גם בנייה של המשך טיפול. כי מה קורה? אני רואה את הנערה, מתי היא תעשה את זה? היא רבה עם ההורים בערב, אני אראה אותה ב-11 בלילה. ב-11 בלילה אני יכול לקרוא לעובדת הסוציאלית בחדר מיון, אבל אין לה עם מי לדבר, גם אם היא מאוד מאוד רוצה. היא לא תוכל לדבר עם עובדת סוציאלית בקהילה, היא לא תוכל לתאם לה טיפול להמשך, היא לא תוכל לעשות שום דבר בעצם. אז אנחנו, ואז, וההורים לחוצים, הם אומרים, רגע, אני צריך ללכת לישון, יש לי מחר עבודה, יש ילדים לפזר, נשארו ילדים בבית, ונוצר איזשהו לחץ, ואנחנו אומרים, לא. החוק מחייב אותי להשאיר את הילד 24 שעות. האם אכן אנחנו תמיד משאירים 24 שעות על השעון? לא. אם למחרת בבוקר הגיעה עובדת סוציאלית, ואני עשיתי הערכה נוספת, ואני חושב שאכן הילדה לא מסוכנת לעצמה, אז אני יכול אולי להפעיל שיקול דעת ולהחליט לשחרר. היתרון הנוסף, שנייה רק, היתרון הנוסף בלהשות משך זמן בחדר מיון, זה שבפסיכיאטריה בכלל יש משמעות מאוד מאוד גדולה לזמן. הזמן פותר בעיות לפעמים יותר ממה שאני יודע לפתור בעיות. למה? כי אותה נערה שרבה עם ההורים, ואני אומר, באמת, אני לא יודע מה יקרה במריבה הבאה, אבל ב-24 שעות בחדר מיון, ההורה צמוד אליה, והם מדברים, ופתאום נפתחים כל מיני דברים, ואם היו לה כעסים, אז היא התיחה אותם כבר מולי בהורים. הייתה איזושהי התערבות ברמה המשפחתית בחדר מיון, וזה יכול לעשות את השינוי, ולכן הזמן הוא משמעותי גם טיפולית בעיניי. ובאמת אתה יכול לראות את ההבדל בין ילד איך שהוא הגיע לחדר מיון לאיך שהוא יוצא מחדר מיון, אם השהית אותו יותר זמן בחדר מיון. וזה תמיד גם מאבק בחדרי המיון, כי החיות רוצות לפנות את חדר המיון, ואתה צריך לומר, לא, אני רוצה שהוא יישאר עוד. אבל מה אתה עושה איתו בזמן הזה? הוא לא עושה כלום, הוא סתם ישן פה. אבל אני צריך את הזמן, כי זה שהוא יושב עם ההורים שלו, זה חלק ממה שהוא צריך כרגע. וזה שהוא רואה שמתייחסים ברצינות למה שהוא עשה, זה מה שהוא צריך. מאוד מקובל גם כשמישהו מגיע אחרי ניסיון אובדני, לומר, הוא עשה את זה בשביל תשומת לב, נכון? מכירים את העצומי שמדברים, והשינוי בטרמינולוגיה, גם המשפחתי, יש לי את הזמן לדבר עם משפחה, ואני אומר להורים, היא לא עושה את זה פעם חמישית כי היא מחפשת תשומת לב, היא לא בלה את השלושה כדורי אקמול כי היא רוצה תשומת לב, היא קוראת לעזרה. יש הבדל בין לחפש תשומת לב לבין לקרוא לעזרה. היא מצביעה על מצוקה שיש לה, שהיא לא מצליחה איך לפתור אותה. ושינוי זווית ההסתכלות, אם אנחנו מסוגלים להקנות את זה קצת להורים, אנחנו בעצם מגנים על הילד בדבר הזה. כי אנחנו בעצם נותנים את המענה לקריאה לעזרה של המטופל. סליחה. כן. אתה אומרת שאתה מזמין שמירה. כל התקופה שהילד נמצא בחדר מיון, בבית חולים ובשמירה של...
השאיפה מבחינתי תהיה שכל עוד הילד נמצא בבית חולים והוא באחריותי כאילו, אז אני לא יכול להיות צמוד למיטה שלו ולשמור עליו, והוא יהיה עם שמירה. אם זה לא ברור שזה ניסיון אובדני, ודי ברור לי שזה לא היה ניסיון אובדני מסוכן, לא יודע, מישהו שבלה, קורה הרבה פעמים, נערה מגיעה אחרי שהיא בלה 5 כדורי אקמול, והיא אומרת שנורא כאבה לה הבטן ואחד לא עזר, ואז היא לקחה עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. וזאת נערה אינטליגנטית שאני לא כל כך מאמין לה שזה באמת היה ניסיון רק להקל על הכאב, וברור לי שיש שם משהו גם של פגיעה עצמית, אבל היא לא אובדנית והיא לא עשתה שום דבר, אז אני יכול להפעיל שיקול דעת אם אני רוצה שמירה. אבל האוטומט ראוי שיש שמירה, אני יכול לומר שהמצב בהדס הזה שיש מלחמה, שמירה פסיכיאטרית זה רק בישור מנהל בית חולים. אני חבר טוב של מנהל בית החולים, כי אני מדבר איתו כל לילה ב3 לפנות בוקר. אז, אבל זה המציאות, ואני לא סתם מדבר איתו, אני רב איתו. כי לפעמים זה תלוי מי המנהל שנפלתי עליו, אבל המנהל יכול לומר לי, אז אם צריך שמירה, למה אתה לא מאשפז אותה? תאשפז אותה אשפוז פסיכיאטרי, למה צריך להשאיר אותה בחדר מיון עם שמירה? וצריך להבין שזה חלק מההתערבות, כלומר אני צריך את הזמן בשביל לעשות הערכה טובה, ויכול להיות שלילדה הזאת יזיק אשפוז פסיכיאטרי. לא בהכרח יעזור לאשפוז פסיכיאטרי, צריך להחליט מה טיפול הבחירה שלה. אז אם נסכם את הנערה שיש לנו, אז היא עשתה ניסיון אובדני משמעותי, אבל יש לה גם נקודות שהיא לא באמת רצתה אולי להתאבד, כי היא קרה לעזרה וזה, אבל יש עדיין איזושהי סכנה אובדנית, שהיא כנראה לא מיידית, כי הילדה לא מדברת כרגע על רצונה, וגם אם אני מעריך את הניסיון האובדני, הוא לא סופר חמור, אז יש כאן משהו שהוא קצת בין לבין. נאמר אבל שנייה לפני שנחליט מה אנחנו עושים איתה, מילה על הפגיעות העצמיות שלה. בסדר, אז פגיעות עצמיות זה דבר מאוד מאוד שכיח בבני נוער, יותר שכיח ממה שחושבים, וזה יכול להיות מרמה של שריטות, דרך צביטות, או דרך כל מיני דברים שמישהו עושה כדי לחוות כאב. והפרשנות של בני הנוער לדבר הזה, זה מרגיע אותי, מרגיע אותי לראות דם, זה עוזר לי להתמודד. יש כל מיני אמירות שיכולים לומר סביב המעשים האלה. ההגדרה של פגיעות עצמיות זה באמת פגיעה עצמית שלא מסתיימת במוות. וכמו שאמרנו קודם, יש חפיפה בין פגיעות עצמיות לאובדנות. זה מאוד מאוד שכיח בעיקר בנשים בגילאי 15 עד 24. האחוזים משתנים ממחקר למחקר, אבל יש שכיחות של בין 10% ל-20% בגילאים האלה באוכלוסייה, וזה לעומת ניסיונות אובדן ממש, שזה פחות. 10% מאלה שפוגעים בעצמם יפגעו בעצמם פעם נוספת בטווח של שנה, זה מהווה גורם סיכון להתאבדות, והשאלה, מה זה גורם סיכון להתאבדות? כי הרבה פעמים מישהו שעשה אולי פגיעה עצמית, עלול גם להתאבד כתוצאה מזה בלי לתכנן להתאבד, כן? מישהו שבלה כדורים כניסיון לפגיעה עצמית ולא הבין שהוא עושה משהו מסוכן. אני תמיד נותן את השאלה, מי אני אתייחס לניסיון האובדני שלו כיותר חמור? מישהי שבלעה 100 כדורי מוקסיפן, או מישהי שבלעה 10 כדורי אקמול? מה יותר מסוכן? אז כנראה שבן נוער שלא מבין מה המשמעות הפרמקולוגית של מוקסיפן לעומת המשמעות הפרמקולוגית של אקמול, הכמות היא היותר מסוכן ולא אובייקטיביות. בסדר, אז יש, אז מישהו לא מתוך הבנה גם יכול, מישהו יכול לומר אני אבלע כדורי אקמול, אבל מה זה אקמול? קונים את זה בסופר פארם בלי מרשם. זה תרופה פחות חמורה. אז מישהו יכול בגלל ניסיון לפגיעה עצמית להגיע לאובדנות שלא בכוונה לפעמים. היכולת לקבל עזרה בטיפול מהווה גורם לשיפור בפרוגנוזה, אז כמובן שמישהו שעושה ניסיונות אובדן, אני ארצה אותו בטיפול ארוך ומשמעותי, עם קשר עם מטפל. אין מספיק מחקר כדי להוכיח עדיפות טיפולית מסוימת, אבל יש עדות באמת לכל מיני סוגים של טיפולים. מולטי-סיסטם תרפי, CBT, DBT מאוד פופולרי היום להפרעות אישיות בורדרליין, שזה טיפול דיאלקטי התנהגותי. מה? DBT, Dialectical Behavioral Therapy. בסדר, זה מרשה לינהן, היא הוגת הטיפול הזה, היא האמא המיתולוגית של הטיפול הזה, שחשפה לפני שנה שהיא בעצמה פוגעת, הייתה פוגעת בעצמה הרבה הרבה שנים, והיא פיתחה את השיטה דרך מה שעזר לה. והשיטה היא שיטה של טיפול
שמעביר אחריות למטופל ומתעסק עם דיאלקטיקה של מצבים ויכולת לשאת מצבים דיאלקטיים, והמטפל הרבה פעמים נותן, לא הרבה פעמים, אחד מכללי הטיפול המטפל נותן למטופל את מספר הטלפון שלו ואומר, אני זמין כל הזמן, וכשאתה נמצא במצוקה בבקשה תרים אליי טלפון, אבל לא בין השעות 10 בלילה ל-6 בבוקר, ואתה צריך להתקשר אליי כשיש לך דחף לפגוע בעצמך, אם אתה פוגע בעצמך, הטלפון שלי סגור מפניך במשך איקס זמן. ואז בעצם מבחינה התנהגותית אנחנו יוצרים מצב הפוך. אם המטופל כאילו חשב שהוא משיג את תשומת הלב דרך זה שהוא פגע בעצמו, אז הוא מקבל אפקט הפוך. כל עוד לא פגעת בעצמך, אתה יכול לתפוס אותי טלפונית. ברגע שפגעת בעצמך, אתה כבר מקבל פחות תשומת לב. ואז... אז זה באמת, הטיפול בשיטת DBT, יש קבוצות, זה קבוצות טיפוליות, ואין הרבה שעושים את זה בארץ, אבל יש במרכז יפעת כהן עושה את זה, וזה הופך להיות יותר ויותר פופולרי, לומדים את זה עכשיו, בבתי חולים שונים יש קבוצות למידה של הנושא של DBT, וזה הולך ומתפתח. כמובן שאם יש לנו דיכאון וחרדה ביחד עם העניין של הפגיעות העצמיות, אז הטיפול בבעיה הבסיסית יכול לעזור. מחקר מעניין שהתפרסם בלנסט בנושא של פגיעות עצמיות, עקב אחרי ילדים באוסטרליה, 1943 תלמידים מגילאי 15 עד 29, אני מביא את המחקר הזה כי הוא קצת אופטימי בשבילי לפחות, כי אני רואה את כל אלה שפוגעים בעצמם שוב ושוב ושוב ושוב, והמחקר הזה מראה שבאיזשהו שלב זה פשוט מסתיים. כלומר, בגיל מסוים, אנשים מפסיקים לפגוע בעצמם, בלי קשר לטיפול שהם קיבלו, או מה, זה הולך ויורד. אז הם מצאו שכיחות של פחות או יותר 8% בקרב מתבגרים, בעיקר חתכים וקביעות, יש קשר ברור לדיכאון ולחרדה, ויש ירידה ספונטנית מהתבגרות לבגרות, שבאמת אם, יש לי את הגרף אני מקווה, כן, אתם רואים ירידה מאוד מאוד חדה, כאן זה האחוזים של הפגיעה העצמית, אם אנחנו מדברים פה על גיל 15, כשהגענו לגיל 17 הייתה ירידה מאוד מאוד משמעותית, וכשהגענו לגיל 30 כבר כמעט ואין בכלל. כלומר, יש ירידה מאוד מאוד משמעותית של הפגיעות העצמיות האלה, ולא צריך להתייאש מהפציינטים בגילאים הצעירים שעושים את זה. ואז עולה ההתאבדות. זה גם נכון, אבל לא בכאלה רמות בטוח. לא, זה לא השמונה, אנחנו מדברים פה על 8%, אז 8% האלה לא מתאבדים כולם, אז אפשר להירגע. נחזור לנערה במיון, אז אנחנו מדברים על דיכאון וניסיון אובדני עם רקע של פגיעות עצמיות, ואין מסוכנות מיידית. בדרך כלל אני אמליץ על אשפוז במצבים שאני מרגיש לא בטוח לשחרר את הילדה, אפילו אם יש ספק אני אמליץ על אשפוז. כי זה הדרך הבטוחה והקלה יותר. בהחלט לא תמיד זה מה שיועיל לילדה, וצריך להפעיל שיקול דעת פה. ואם ההורים באים ואומרים, אנחנו לא רוצים אשפוז, אבל אנחנו מבטיחים שאנחנו נטפל, ואנחנו ניקח אותה לטיפול יום, או אנחנו ניקח פסיכיאטר פרטי שיראה אותה כל יומיים בשבוע הקרוב, ובונים איזושהי מעטפת שנשמעת לנו בטוחה, אז אפשר לבנות איזה חוזה כזה עם המשפחה. הרבה פעמים אנחנו צריכים לדווח גם לפקידת צעד, כי זה ילד שעשה מעשה מסוכן, ילד בסיכון כמעט תמיד צריך לדווח לפקידת צעד. ואפשר באמת אז לשקול כל מיני אפשרויות ביניים, כשאנחנו צריכים להפעיל את שיקול הדעת שלנו ביחס לכוחות של המשפחה וליכולות של המשפחה, ולפי זה להחליט. אז באמת יש כל מיני, מה אנחנו יכולים לעשות כשיש לנו חשד לבעיה, לדיכאון או לאובדנות, אז אנחנו פונים לגורמי תמיכה ראשונים, אפשר להפנות לפסיכיאטר, לתחנה לבריאות נפש, או דרך קופת החולים, או באופן פרטי, זה אני מדבר עליכם, כן, אם אתם נתקלים בילד עם שאלה כזאת, אם ברור לכם שיש דיכאון והפרעה דו-קוטבית, אז ברור שהוא חייב להגיע להערכה ולטיפול בהקדם, אם יש פגיעות עצמיות, מחשבות אובדניות, ירידה בתפקוד, אז צריך להפנות לבדיקה דחופה. ואם יש ניסיון או תוכנית או משהו שהוא כבר יותר חמור, אז ברור שצריך באופן בהול לחדר מיון. מה עם מכתב? אז כשמישהו כותב... כשההורים מגיעים... אז שוב, אין קליר קאט. אני אשאיר אותו להשגחה, אני אעריך אותו, אני אבדוק האם היו ניסיונות קודמים או לא היו ניסיונות קודמים. זה צריך להעריך את המצב. נגיד יש אצלי ילד עכשיו מאושפז במחלקה שדיבר על אובדנות אבל מעולם לא פגע בעצמו, אבל הוא דיבר על זה שהוא רוצה למות והוא מצייר מוות כל הזמן והוא מאוד דרמטי בעניין הזה.
וכששואלים אותי, אתה באמת חושב שהוא מסוכן? אני אומר בכנות, אני חושב שהוא לא מסוכן. זה הדרך שלו לבטא את המצוקה שלו. מצד שני, אם אני לא אטפל במצוקה שלו, אז הוא יכול גם להיות מסוכן, כי בסופו של דבר הוא עלול לעשות משהו. אז זה תמיד צריך להפעיל את שיקול הדעת. אין כלי רכת שדווקא מכתב הוא יותר מסוכן ממשהו אחר. אז הטיפול צריך קודם כל להגדיר את הבעיות של הילד ולהתחיל לתת להם מענה. כשילד מרגיש שנותנים לו את המענה לבעיות, הרבה פעמים האובדנות יורדת. אז זה המפתח העיקרי, אבל אפשר לעשות את זה באשפוז ולאתר את הבעיה, ואם זה דיכאון, לטפל בדיכאון ואז האובדנות יורדת. אם הבעיה היא בעיה, זה איזו התנהגות תגובתית למצב משברי עם ההורים, אז עושים איזו התערבות ופותרים, ונותנים כלים להתמודד עם הבעיה. העיקרון הוא שמי שפוגע בעצמו משתמש בדרכי התמודדות לא יעילות להתמודד עם בעיה, ואנחנו מלמדים אותו להשתמש בדרכי התמודדות יותר יעילות. ורוב הילדים מסוגלים ללמוד את זה ונעזרים בזה. ואגב, בכל רעיון פסיכיאטרי שאני עושה, אני אומר לילדים, שתדעו, כל דבר שאתם אומרים לי כשההורים שלכם בחוץ, אני לא מחויב לספר. כל דבר שקשור למסוכנות, אני מחויב לספר. ואני אגיד לכם שאני מספר את זה, אני לא אעשה לכם מאחורי הגב, אבל כל דבר שקשור למסוכנות, אני אהיה חייב לספר להורים שלכם, וזה בשביל לשמור עליכם. אז יכול להיות שאני מפספס מישהו שלא יגיד, אבל אני מרוויח יותר. בדרך כלל אני מרוויח יותר, כי מישהו מרגיש שיש אמון. ואז הוא ירגיש יותר בטוח לספר. אבל נחזור לילד בן 15 שיושב, אז קודם כל יש לנו את חוק נוער שמחייב אותי, ואני מחויב קודם כל לדווח להורים שלו, בגלל שיש מצב מסוכן, האפוטרופוס אחראי עליו, ואם לא העברתי את המידע לאפוטרופוס, אז אני לא בסדר, כי האפוטרופוס אומר, אני זה שאחראי, לא ידעת אותי. מחויבים להודיע לפקידת סעד. אם את שואלת מה עדיף קודם, אז פקידת הסעד מבחינת החוק קודמת, אבל זה לא בהכרח שמישהו יבדוק בציציות למי יודעת קודם, אף אחד לא בודק בסטופר למי יודעת. פקידת סעד זה אזורי, זה עובד לפי אזור בדרך כלל, אזור מגורים, יש שירותי רווחה שמחולקים לפי אזור מגורים. אם לא יודעים תמיד ב-106, אפשר להתקשר 106, ומבקשים את פקידת הסעד התורנית, ומעבירים אתכם לפקידת סעד, יש להם כוננית, ואתם מגיעים אליה, ומקסימום היא יכולה לומר לכם, אבל עדיין השעה לא 4, ויש מישהי אחרת, אתה צריך לדבר עם איקס. אז לפחות קיבלתם כתובת אחרת, אבל הן מתערבות בכל שעה שצריך, יש לי ניסיון רב עם העניין הזה, ומסייעות. בוודאי להפנות לחדר מיון. אתה לא יכול לשלוח אותו עד שלא הודעת על פקידת סעד? אתה מחכה שמישהו יגיד. לא, יבוא ההורים, אתה לא חייב להודיע אם ההורים באים ולוקחים את הילד לחדר מיון, אתה לא חייב לרוץ ולהודיע לפקידת צעד. אני חושב שעדיף להודיע לפקידת צעד, כי אתה לא יודע אם ההורים לא התחרטו בדרך. אז אפשר להתקשר למיון לוודא שהם הגיעו, בהחלט. ברגע שהודעת, אז הפקידת צעד בעצם מחויבות שלה היא לעקוב, לראות שבאמת הגיעו למיון, אז החובה על פקידת הסעד לוודא, נכון. ואם הילד מסרב וההורים מסרבים, בסמכות פקידת הסעד להוציא צו להוראת, לבדיקה דחופה. צו חירום. היא יכולה, יש לה טופס, צו חירום, היא מוציאה את הטופס צו חירום, בתוך הטופס צו חירום, זה יכול להפעיל את המשטרה אם צריך. כלומר... זה רק פסיכיאטרית מחוזית של לשכת... לא, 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 לא. צו חירום של פקידת סעד זה שונה מכל דבר אחר. לפקידת סעד בנושא של ילדים מתחת לגיל 18 יש סמכות להוציא צו חירום, שזה בלי פסיכיאטר מחוזי, בלי פסיכיאטר שבדק את הילד, בלי כלום, להביא ילד לבדיקה, לא לאשפוז, לבדיקה. ואז היא מוציאה צו חירום, ועם הצו חירום הזה גם המשטרה יכולה לעזור בלהביא את הילד לבדיקה בחדר מיון. בדרך כלל מד"א יפנו לחדר מיון כללי ולא לחדר מיון פסיכיאטרי, כי הם אומרים, אם יהיה משהו, אנחנו מעדיפים בית חולים כללי. אבל בהחלט אפשר להפנות לבית חולים פסיכיאטרי, כלומר, אתה כרופא תפנה לבית חולים פסיכיאטרי, לא בהכרח לחדר מיון כללי. זה לא מדויק מצד הפציינט, בגלל שאם מדובר בפציינט שיצטרך אשפוז, הנגישות של אשפוז בבתי חולים הכלליים היא פחותה מאשר, לא בכל בית חולים יש אשפוז פסיכיאטרי לילדים ונוער, וגם אם יש אשפוז פסיכיאטרי לילדים ונוער בבתי החולים הכלליים, בדרך כלל זה מחלקות פתוחות, והם לא מקבלים ילדים סוערים במיוחד או משהו כזה, ואז
הוא יחכה לבדיקה של הכונן בזה, ועד שיחליטו מה עושים איתו, ואז הוא יעבור לחדר מיון בבית חולים הפסיכיאטרי, ויעבור את כל התהליך מחדש. אז בעצם יש יותר היגיון להפנות את הילד לבית חולים, למיון בחדר מיון פסיכיאטרי. לפעמים שווה לעשות בירור, אם יש בית חולים תורן או משהו כזה, במבוגרים יש בית חולים תורנים, בילדים בדרך כלל אין הרבה אופציות, אז אין בית חולים תורן, פשוט בית חולים באזור. מה? אני לא בקיא בכל הארץ. אני יכול לומר, באזור ירושלים יש שתי אפשרויות לאשפוז של ילדים ונוער. יש בבית חולים איתנים מחלקה לילדים ומחלקה לנוער. בהדסה יש מחלקה למתבגרים, מקבלים אבל גם מגיל 9-10 במקרים חריגים, שזו מחלקה פתוחה בהדסה ומחלקות סגורות באיתנים. ההבדל בין מחלקה פתוחה למחלקה סגורה זה לא שהדלת פתוחה במחלקה פתוחה, גם במחלקה פתוחה הדלת סגורה, אבל אופי המטופלים והצוות, שבמחלקה סגורה יש בדרך כלל חדר הרגעה, וקצת יותר צוות בשביל להתמודד עם מצבים יותר סוערים, במחלקה פתוחה בדרך כלל אי אפשר להחזיק מצבים מאוד מאוד סוערים. במרכז יש את גאה, יש בשניידר מחלקה להפרעות אכילה, יש בשלוותה, יש בתל השומר מחלקה להפרעות אכילה גם כן. בצפון יש בצפת יחידה פסיכיאטרית מצוינת לילדים ונוער, בסורוקה יש, בסורוקה יש 4 מיטות להפרעות אכילה לדעתי במחלקת נוער, ויש מחלקת נוער בבית חולים הפסיכיאטרי בבאר שבע. בברזילה יש לדעתי גם כן מחלקה קטנה. אוקיי, אז אתם יודעים יותר ממני. אבל שם בדרך כלל ניסיונות אובדנים משחררים אותם מאחרי רעיון הביתה. אני לא ראיתי מישהו שאישו אותו גם יותר. אוקיי, אז מה הרופא הספציפי עושה בחדר מיון זה שאני הצגתי את מה שהחוק מחייב, מה שאמורים לעשות. אוקיי, עוד שאלות בנושא של אובדנות, כן. בנושא של קנאביס וחומרים, בכלל שימוש בחומרים לגבי הפרעות פופולריות, לגבי דיכאון. אז יהיו פה הרצאות על שימוש בחומרים? אני לא חושב. הנושא של התמכרויות בשילוב, מה שקוראים תחלואה כפולה. אתה שואל על סמים כגורם לסימפטומים פסיכיאטריים? אז סמים יכולים בהחלט להיות טריגר להתפרצות של מצבים פסיכוטיים. או של דיכאון, שיכול להיות שהיו מופיעים גם ככה, אבל לא... סליחה, לא בהכרח. יכול להיות מצב פסיכוטי שהוא induced בגלל חומרים כאלה ואחרים. הנושא של תחלואה כפולה בכלל בארץ הוא נושא יחסית מוזנח. אבל אם רוצים להיכנס לזה, אז יש הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול, לא זוכר איך קוראים, מה השם הפורמלי, ויש פרוספקטים שהם נגישים באינטרנט, שכוללים ממש חוברת ארוכה וענפה, שממש מסבירה לך איך אפשר להפנות לטיפול, ואת מי להפנות לטיפול, ובאיזה אינטנסיביות של טיפול, וזה ככה יכול לעשות סדר בדברים, אבל באמת, המחלקות הפסיכיאטריות ברוב הארץ לא בנויות להתמודד עם בעיות של התמכרויות ביחד עם הפרעה פסיכיאטרית. עוד בנושא אובדנות. שאלות בנושא אובדנות? פגיעות עצמיות? פעם ראשונה, שנייה, שלישית? נמכר.